ידענו שאנחנו, על ידי המלחמה, אנחנו נקים את המדינה. כבשנו טנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. קומו, הם קמו. הרג את כולם. הנידון טנטורה. אחרי שכבשו, הצילו נשים, ערימות אנשים ולא רופאים. העמדנו את הערבים וירינו בהם סתם. וואלה, בזה לחסר את הטנטורה בסוף. הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. אחד הוא היה קורא לה, אמא. והיא באה ונפלה עליו, וצערת הוא נתן לה, וחייל את גם נתן לה. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. And there was not any reason to do it. או אני, או הם. המדינה נתנו את השווי. כמה עד עכשיו אנשים הרגת ככה? ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. תראה, יריתי, נלחמתי כולם. אני לא יכול לספור. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם מהעניין הזה. זה דבר שאתה לא שוכח. היו המון הרוגים ערבים, והם היו זרוקים כמו זבל. לומר במפורש, ב-48 נעשו עוולות איומות לפלסטינים.